חוזרים עם רונן דוד, פגוע נפש, שסיפר לנו על ההתקף הפסיכוטי הראשון שלו במהלך שירות מילואים. רונן, משירות המילואים אתה נלקח באזיקים ישירות למחלקה סגורה בבית חולים לחולי נפש, ושם מתחילים לטפל בך, בתרופות. נכון. קודם כל, המפגש הראשון הוא מפגש מאוד טראומטי. אני זוכר שנכנסתי לבית החולים, לבית החולים פסיכיאטרי, ראיתי כל מיני אנשים, חלקם הולכים כמו ברווזים, כמו זומבים קראתי להם, חלקם צועקים כל מיני דברים, חלקם מדברים לעצמם, הולכים הלוך ושוב במסדרונות ולבושים בחלוקים, חלוקים של חולים בעצם. ואני לא הבנתי מה אני מחפש במקום הזה, כי אני הייתי בטוח שאני בריא והכל בסדר. אז איך הסברת לעצמך את זה? סליחה? איך הסברת לעצמך את המקום שאתה נמצא בו? לא הבנתי מה רוצים ממני. זה שוב, ההתקף הפסיכוטי המשיך. אני לא ידעתי מה רוצים ממני. אני הייתי בטוח שהכל בסדר, ואני בסך הכל רציתי לחזור לפלוגה שלי בשטח. כן. באיזשהו שלב הגיעו אליי שלושה אחים גברתנים, לבושים בלבן, לקחו אותי בידיים, אחזו בי אחיזה מאוד חזקה שאני לא אתנגד, ולא התנגדתי, אבל הם בכל זאת אחזו בי ולקחו אותי, העלו אותי למחלקה הסגורה, הכניסו אותי לתוך חדר, השכיבו אותי, לקחו אותי בידיים, ברגליים ובידיים, השכיבו אותי על מיטה על הבטן, קשרו לי את הידיים ואת הרגליים ברצועות למיטה שאני לא אוכל להתנגד, הפשילו לי את המכנסיים ונתנו לי זריקה בישבן. זריקת הרגעה? כנראה, איזשהו משהו אנטי-פסיכוטי, אין לי מושג מה. וזה בעצם שיתק אותי לכמה שעות, אני צריך לעצמי שלפחות יום שלם, עד שחזרתי לעצמי, התחלתי לחזור לעצמי. באיזה מובן התחלת לחזור לעצמך? קודם כל, המפגש הראשון של אדם שאחרי התקף פסיכוטי, שאיפשהו ההתקף הולך ונמוג עם המקום הזה, עם המחלקה הסגורה, הוא מפגש שלא נעים בכלל. שוב אותם אנשים, אותם זומבים שמהלכים במסדרונות. ואתה פתאום מבין איפה אתה נמצא? אני פתאום מבין שאני באיזשהו בית חולים שמטפלים בי. לא הבנתי באיזה בית חולים, פגועי נפש, לא פגועי נפש, לא הבנתי בדיוק. אבל הבנתי שיש שם צוות רפואי שמטפל בי, ו... הבנת למה הוא מטפל בך? למה מטפל לא הבנתי, בך? לא, ממש לא ידעתי. מתי הפעם הראשונה שאתה יודע שהמחשבות שעברו לך בראש הן מחשבות שווא? זה היה כשחזרתי מחופשה מהבית, מבית החולים הפסיכיאטרי, חזרתי מחופשה מהבית, ופגש אותי אחד החולים. הוא שאל אותי, גם לך היו כל מיני אשליות והזיות? אמרתי לו, כן. אז הוא אמר לי, תדע לך שזאת התמוטטות עצבים. ואז נפל לי האסימון. הבנתי שאני כנראה עברתי מה שקרוי בשם העם התמוטטות עצבים. התמוטטות עצבים זה שם כללי לכל מיני תופעות. אבל זה מה שהפיל לי את האסימון והבנתי מה עברתי. רונן, לא כל בן אדם שחווה מתח וחרדה כמו שאתה חווית, לוקה בהתקף פסיכוטי. אתה יודע להגיד למה לך זה כן קרה? יש לי השערות. אין לי תשובה חד משמעית. כנראה שאורח החיים שניהלתי הוביל אותי למשבר הזה. הוריי חינכו אותי למצוינות.